שלום לכולם, אני שער שושן וזה ה-Easy Bike G3. ראינו את השיומי, ראינו את הסגווי, ועכשיו תוצרת ישראלית, למעשה עיצוב ישראלית, תוצרת כמו בכל העולם בסין, זה ה-Easy Bike G3, זה קורקינט חשמלי מאוד חזק, עכשיו יש להם חנויות בכל הארץ, אז זה לא משהו שהוא מאוד מקומי לתל אביב כזה, וכמו שאתם רואים, הדבר הזה נראה ומרגיש שונה לחלוטין. אז בואו נתחיל מלמעלה למטה. הכידון מתכוונן לגובה. יש פה ידיות, אפשר לפתוח אותם ולהזיז את זה למעלה ולמטה, שזה מאוד חשוב, אם אתם גבוהים ספציפית, אני יכול להגיד לכם בשבילי איזה הבדל זה היה, כשזה הגיע קצת נמוך מדי, הרמתי ופתאום הרגשת הביטחון מאוד השתנתה. יש לו לוח דיגיטלי, דרך הלוח הזה אפשר לשנות הכל, הכל. אני מדבר אתכם על המהירות של התאוצה, המהירות המקסימלית, קחו את זה כמו שאתם שומעים, ועוד כל מיני פרמטרים משוכללים שם. זה לוח המכוונים הדיגיטלי, הוא מאפשר לכם לראות את המהירות הנוכחית, את הקילומטראז', יש פה גם אופציה למדוד את המרחק מרגע שהתנעתם, ואת הוולט, כמה וולט יש עדיין במצבר בפנים. עכשיו בנוסף יש גם תצוגה די ברורה של מד סולה, אבל התצוגה הזאת זזה ככל שתחצו יותר על המצערת, אז היא לא ממש מראה לכם מה המצב כרגע. עכשיו, יש פה שלושה הילוכים, ההילוכים האלה הם דיגיטליים, הם לא ממש הילוכים אמיתיים. יש הילוכים אמיתיים במנוע, אבל אתם לא שולטים בהם. פה הרעיון הוא שתוכלו להגביל את המהירות, אז נגיד אם אתם רוצים לנסוע לאט, שים על הילוך ראשון, כל טווח התנועה של המצערת מסמל מהירות הרבה יותר נמוכה. תעלו להילוך שני או שלישי, אז כשתגיעו פה לסוף המצערת, אתם תגיעו כבר לאזור ה-25 קמ"ש, ואתם יכולים, אם אתם רוצים, לתכנת את זה כדי לעבור את המגבלה הזאת. זאת אופציה שקיימת בפנים, אבל רק אם אתם ממש מתאמצים תוכלו להגיע לזה. יש לו צפצפה במקום פעמון, מאוד מאוד חזקה, שזה גם הבדל מאוד משמעותי. וכמו שאתם רואים, המבנה שלו שונה לחלוטין. עכשיו בואו נסתכל למטה. הגלגלים פה, הצמיגים, הם כאילו צמיג של אופניים קטנים. הבלמים, בלמי דיסק, בלמים של אופניים, ממש של אופניים. הבורד רחב, אפשר לעמוד עם שתי רגליים, אחת ליד השנייה, שזה מאוד נוח, במיוחד נסיעות ארוכות יותר. גם קורת A, הקורה הקדמית שמחזיקה את הכידון, יכולים לראות, הדבר הזה הוא פשוט מתכת. המנוע נמצא פה בגלגל האחורי, וזה מנוע עם גיר. זאת אומרת, להבדיל ממה שראינו בקורקינטים הזולים יותר, הרעיון של גיר זה שהוא מסוגל להתמודד הרבה יותר טוב עם עליות. ואני חושב שאנחנו נראה את זה גם פה. כשאני נסעתי בו, כי אני נוסע הרבה לפני הצילומים, עשה כל עלייה בלי מצמץ, אבל הוא אכן רועש משמעותית יותר מהשאר. אז קחו את זה בחשבון אם אתם רוצים לנסוע בחשאיות או לנסוע. הקיפול פה, לעומת זאת, לא כל כך משוכלל. צריך לפתוח את התופסנים האלה כאן, לשחרר את הבורג הזה. זהו. אוקיי, עכשיו תראו מה קורה. אני גבוה, לא כל כך, אבל יחסית גבוה. אז פתחתי את זה כמעט למקסימום שאפשר. ואז שאתה מנסה לקפל, הקבלים נמתחים וזה לא מצליח להתקפל. צריך כאילו לשחרר את זה, להוריד את הידית קצת, ואז רק אפשר לקפל עד הסוף. עכשיו, אין לזה איזשהו תפס בקצה, זה צריך להתאפס פה עם הקליפסים האלה. שזה, איך נאמר, קצת פרימיטיבי. ואז אפשר להרים את זה ככה, אפשר גם להוליך את זה על הגלגל. העניין הוא שהקורקינט הזה שוקל 17 קילו. 17 קילו זה די הרבה בשביל לסחוב. עכשיו כן, זה לא משקל סתם כי זה מתכת כבדה, שזה גם חלק חשוב ביציבות, אלא בגלל הגודל של הסוללה. אבל עדיין, אתם רואים, זה לא בדיוק הדבר הכי קל בעולם לקיפול. זאת אומרת, הם עשו עבודה מאוד יפה על הייצור האיכותי, אבל בכל הקשור ליכולת קיפול וסחיבה, פחות הצלחה. פה אתם רואים ממש את ההבדל בין הייצור, הייצוב של הסדנאות של המיליונים של שיומי וסגווי, לעומת איזי בייק הישראלית, כאילו הטלפון של הבן אדם שייצב את זה נמצא באתר, אתם יכולים לדבר איתו, זה עולם אחר לגמרי. פה מערכת התאורה עובדת קצת אחרת. עכשיו מקדימה יש פנס, עם לחיצה ארוכה על כפתור הזה, ידליק את הפנס, הוא נחמד מאוד, אפשר גם לכוון לו את הגובה. התאורת זנב לעומת זאת היא בלחיצה, צריך ממש ללכת לשם לחוץ על הכפתור. ושאלתי אותו למה, הוא אמר לי כי אנשים לפעמים שוכחים את הפנסים האלה, דולקים אם הם מחוברים
למצבר, ואז פשוט גומר את המצבר. מצד שני, אפשר גם לעשות את זה מחובר במערכת הכללית, ואז לחבות את הכל. לא יודע, בכל מקרה זה בסדר, אבל זה לא מואר כשאתם לוחצים על הברקס, לעומת מה שראינו בקורקינטים הזולים. אתם מבינים את הקו פה, איך שהולך שכאילו כל האלקטרוניקה המשוכללת לא קיימת פה, אין פה אפליקציה או משהו. אם אתם רוצים נגיד לנעול את הקורקינט, או אפילו להדליק לחבור אותו, צריך להשתמש בשעת רחוק להזקה. ממש הזקה. שזה אני חייב לומר, אני אישית לא חובב גדול, כי זה רועש. גם נגיד, אוקיי, נעלתם. ואז יש, כאילו יש עוד משהו אחרי זה, וזה לא כי זה דרך את האזעקה. זה סתם עושה רעש. עכשיו בוא נדרך את האזעקה, בוא נגיד שמישהו בא, רוצה עכשיו לבוא לגנוב את הקורקינט, הוא לוקח אותו, ורק עד שמישהו יפתח את זה, זה יפסיק. עכשיו כן אפשר פשוט לחבות את המצבר למטה ולהמשיך ללכת, אבל כדי ממש להדליק את המנוע אתם צריכים את השלט. או, אתם יודעים. לפתוח את שם את העסק, זה כבר עניין שלכם. עושה מהר! בואו נדבר על בלמים. הייתם איזה כוח עצירה יש לו? אלה בלמים של אופניים, צמיגים של אופניים חשמליים הקטנים האלה. זה ממש חזק. עכשיו, מה שניר, המעצב של המוצר הזה עשה, הוא מגדיר את הבלם הקדמי הרבה יותר חלש מאחורי. כי מה שקורה פה, אתם נמצאים מאוד גבוה וישר מעל הצמיג. כדי למנוע מכם להתהפך קדימה, כפי שקרה לו, כמו שהוא מספר, הם פשוט משחררים קצת אותו. ואז אתם לוחצים 80% אחורי, 20% קדמי, שזה, הייתי אומר, די מדויק לקורקינט מהסוג הזה. לא נכון בכלל לשאר כלי הרכב, אבל אתם יודעים, פה הסיטואציה הזאת היא מאוד מדויקת. כן, הגלגל האחורי יכול להינעל, במיוחד פה משטח החלק הזה, על הכביש זה לא יותר מדי קרה לי, אבל זה בהחלט יכול להינעל. עכשיו אין ABS לדברים כאלה, אבל אתם יודעים מה, בואו נלך למקום שבו בדקנו את שאר הקורקינטים ואני אראה לכם את ההבדל בתאוצה, בעלייה ובבלימה בירידה. עכשיו אני משחרר ו... עוצר. משחרר ו... עוצר, זה עוצר. זה משהו שאף קורקינט אחר לא עשה פה, הם כולם המשיכו לנסוע. ו... בלי בעיה. בלי בעיה בכלל. עכשיו בואו נבדוק את העלייה. אני הולך לתת לו אפילו עוד פחות פור מהשאר. זה הילוך השלישי. זה היה פול גז. איזה הבדל. הם רואים באיזה קלות הוא עשה את העלייה הזאת. רואים, יש לה מנוע רעש מאוד מובהק. אבל גם כוח מאוד מובהק. זה פלוס גדול. הנסיעה יחסית נוחה, אתה רואים הקול שלי לא רועד יותר מדי מהאבנים המשתלבות. כיף, כיף לאללה. נוסע מהר, יש לו כוח. אפשר לנסוע כמו שצריך. בטריה פה תספיק לכם בערך 25 קילומטר, לא הרבה מעבר לזה, וזה מאוד תלוי בצורה שבה אתם נוהגים. אם ביטלתם את כל המנגנונים פה ואתם כאילו פול גז, זה יחזיק הרבה, הרבה פחות. אני מדבר איתכם על אזור ה-15 קילומטר. אבל זה כבר תלוי בכם ואיך שאתם רוכבים. סך הכל היצרן עומד בהבטחה שלו. עכשיו, אם מדברים על 25 קילומטר לאדם משקל 75 קילו, שנוסע במישור בלי רוח ובלי יצירות. שזה לא המציאות. המציאות לא עובדת ככה. אז אתם יכולים לצפות בערך 20 קילומטר ופחות אם אתם רוכבים מאוד ככה אגרסיבי, כמו שאני אוהב, כי זה מה שכיף. האיזי בייק G3.1, זו הגרסה החדשה יותר, שזה זה, הוא כלי רכב, הוא מהיר, הוא ברוטלי, הוא מאוד אגרסיבי. במיוחד אם אתם מבטלים את המגבלה ואתם מגיעים ליותר מ-25 כמה, שזו אופציה כמעט בכל כלי רכב חשמלי. בוא נגיד, אף אחד לא יעודד אתכם לעשות את זה, וגם אני לא מעודד אתכם, כיוון שזה נהיה מאוד מסוכן. המהירות מאוד גבוהה. עכשיו, אם אתם הורים ואתם אומרים, אוקיי, מה עדיף לקנות לילד? את הקורקינט שנוסע מהר יותר, או אולי את זה שבולם הרבה יותר טוב? כי הבלימה היא חלק מאוד מרכזי בבטיחות, ועם זאת, אם בלימה חזקה מגיעה גם תאוצה הרבה יותר חזקה, אז צריך לחשוב עם עצמכם איך עושים את זה. אלא אם אתם פשוט מגבילים את הקורקינט, ואתם יכולים להגביל אותו להרבה פחות מ-25 קמ"ש, אם אתם בוחרים. זה היופי בייצור מהסוג הזה. זה לא מגיע מאיזה מפעל עלום איפשהו, מישהו בארץ ייצב את הדבר הזה. ורואים שזה עיצוב ביתי ולא מסחרי, הכל מתכת, כבד, חזק מאוד. עכשיו, אין לזה בולמי זעזועים,
כן יש לו צמיגים ענקיים. הגלגלים האלה הם משמעותיים בנוחות הנסיעה, שזה, נגיד לכם, להבדיל נגיד מהשיומי מול הסגווי, שזה כל ההבדל של איזה חצי אינץ' וגומי מול מין איזה גומי מוקשח כזה. פה הצמיג הוא גם מנופח אוויר והוא גם מאוד גדול. ביחס לגודל הרכב עצמו זה מאוד משמעותי, אז הנסיעה היא גם נוחה. אין פה את ההרגשה הזאת של רטט, כמו שקיבלנו בקורקינט הקטנים. עוד אני אגיד לכם שגם אין את החשש הזה של שהגלגל ייתקע באיזשהו חריץ בתוך הכביש או יודעים, השביל או איזה אקרשטיין נוראי שאתם נוסעים עליו. אז זה מאוד משמעותי, שהוא מאוד מהיר, אבל הוא גם בולם טוב, והוא מאוד כבד, אבל גם מאוד חזק. אז כל הדברים האלה, ה-G3-1 של איזי בייק מקבל מאיתנו 9. אתם שואלים אם הוא פחות טוב מהסגו, או פחות טוב מהשיומי. כן ולא באותו זמן, כי זה נכון שהוא מהיר יותר, אבל הוא משמעותית פחות משוכלל. זאת אומרת, הוא פשוט מכשיר, הוא פרימיטיבי, הוא אגרסיבי. כבד! הסגירה שלו לא כל כך משוכללת, אבל כן אפשר לנסוע איתו מאוד. אתם מבינים, צריכים לאזן את זה. אז אם אתם אנשים בוגרים שרוצים כלי רכב מהיר, זה. אתם נוסעים איתו מדהים. אם אתם צעירים יותר, אתם מחפשים משהו קצת יותר משוכלל וכיפי, אולי עם תאורה, כל שאר האופציות הרבה יותר מתאימות. אז לעוד סקירות חדשות והשוואות מארץ ועולם, סו סאבסקרייב, כאן למטה.